שלום, אני כאן דארדיסטיים במשחק בשם ראסט. במשחק בשם ראסט, פרק ראשון, בסרבר בשם של FXP. לא יודע, נשבע לך מה נהיית כזה דפוק שמשחק פה, אבל בסדר. איפה אני רק שאני אדע... אוקיי, אני רואה כביש, זה כבר טוב, ואני רואה דובים. ככה לא התחלתי, אבל השגתי קצת דברים. היום נהרוג לפחות בן אדם אחד לפני שיגמר סרבר, מקווה לא בן אדם אבן שמתחילים איתו. טוב, זה הדברים שיש לי בינתיים, קצת בגדים, ממש להיות כאלו, לא נורא. פתאום לא ממש בא להתעסק איתם, לא כיף. לא מפילים שום דבר חוץ מבשכר. אני אקום. הופה. עכשיו. פגיעה. איזה... למה את זה? מה זה? פרפקט האצ'ט. אני אשים 3 פרפקט האצ'ט. זה יעזור לי. יופי. יש לי קצת לאגים כי אני כרגע מעלה גם סרטון, אבל נחיה איתם. אוקיי, אני מכוון ואני משחרר. מה? זה ישר בתחת. הופה. פגיעה ראשונה, פגיעה שנייה והמוות. למה נפל ממנו שוקולד? זה טוב. זה מאוד טוב אפילו. את זה בוא נזרוק. את זה ניקח לפה. יש שיקול ל7.5, סבבה. בוא לפה דוב. פגיעה ראשונה, פגיעה שנייה. תמות. וואו. מה? לא נפל ממנו שום תיק. מוזר. אוקיי, בוא נעזור לזאבים. או לבן... רוץ לכיוון שלי. היי, אני עוזר לאיש הנחמד הזה. הוא בא ותוקף אותי. אוקיי, אז בוא לפה חבר. זה מה שקורה כשמשחקים ישראלים. למה מבזבז עליו חצים? בוא נבזבז עליו... הופה, מעולה. שיגי סיינסר. איזה לאגים יש לי. אתם רואים את זה ככה. איזה לאגים יש לי. אני לא מעלה יותר סרטון משחק. הוא נרצח. די. It's not fair. It's not fair. הלך עלי. הלך עלינו חברים. It's not fair. It's not fair. זה לא הוגן. שילאגים. הצילו. אוקיי, הוא רץ עלינו עדיין. צריך להמשיך לרוץ. אם אנחנו הולכים למות פה, זה לא הולך להיגמר טוב. טוב, נראה לי אני... נראה לי אני אכבות את העלה.
או שאני אחכה שהעלה תיגמר ואני אחזור. אחרי שאני אברח מהכלב החמוד הזה. הצילו. נראה לי נצטרך גם להתמן. בא לי להתמן. אף פעם לא עושים... הגעתי רק לקטע של ההוטל וגמרתי. לא היה לי כוח לשחק במשחק הזה. פרסמו פה את FXP, אני הולך כל כך לא לפרסם את זה לאנשים. טוב, אז פה יהיה לי בטוח בינתיים. לא כל כך בטוח, חברים, אני רץ עדיין. אני יודע שלא יכול להיכנס לשם, אבל אני לא רוצה לרמות בגלל באגים של המשחק. הללויה. אני צריך למצוא פאונדיישן או בית שיכול לגונן עליי מפני האיום הנוראי של הזאב הזה שנראה לי איבדתי אותו. שזה כיף לאבד זאב כזה נחמד שרדף אחרי 2 דקות. אופה, מה מצאתי? מה מצאתי? בניין. אופה. נשבע לכם בין המורה עליי, אני מת. כן, זה לא כיף. לפחות הרגנו בן אדם. או שזה כלב הרג אותו. אכפת. אני קיבלתי את הקיל. מישהו היה פה, עדיף שלא נצא מפה. כי ברגע שיוצאים משרתים עם סליפרס, אתה נהיה יושן ויכולים להרוג אותך וככה דברים. אז תהיה בעיה קטנה בשבילנו, חברים. מה עושים? אני איך נצא מפה? טוב, אז אני מסיים כאן את החלק הראשון של הסרטון. נתראה בחלק השני. אז חזרתי, אוקיי. אנחנו בלילה פה. אוקיי. שנייה. אוקיי. עכשיו אנחנו נלך לבדוק מה יש שם. אין לי מושג מה יש שם. בטח עשה פה משהו ספאם בזמן שלא הייתי מחובר. מדקיט. זה. קרה לי זו כך עושים לך. יש לי אחת, מספיק. לא צריך יותר. תאמין לי. יכול להרוג אותך דבר הזה, מושך לך דם. של הדברים האלו. זה דרוקיט כזה, זה משהו הזוי. זה לא הזוי, זה כאילו סתם מיותר. איפה זה? שלהם. ממש שטויות פשוט יש הרבה שלא צריך. טוב, היום ניכנס לשם. הנה שם. אני מקווה שהם פה פול דמג'. אוקיי. נראה לי אם נשיג את האקדח הראשון. אוקיי, זה יום אחרי הצילום הראשון שאתמול. זה בערך כ8-7 שעות אחרי, כי באמת היה לי באמת זמן לחכות, אז הלכתי לישון כי זה היה כבר שעה 12:01. אז הלכתי לישון עכשיו השעה בערך 10 ביום אחרי, נראה לי שאני אגיד 10:14 בתאריך בסדר. אז יום אחרי כאילו אני מצלם את זה בסדר, כאילו אני צריך לצלם הכל ברצף. לא טוב, יש שם דוב לא טוב. פה זה להיכנס, לקחת ולרוץ. פה זמן. באמת, כלב עודף חי זה לא טוב. מה זה? אני לא מספיק גדול בשביל זה. יאללה, סיבוב חום בבית הזה ו... לא. יופי, יש. הכנסנו. מטל. וואי, יש מטל פרגמנטס. פחות מרובה, אבל גם טוב. לא טוב. ככה את זה ירפא אותי טיפה. נרוץ לאנגר. אוקיי, זה אנחנו נמות. בצד שמאל אם אתם רואים כמה דמג' אני מקבל מכל דבר. למה בלידינג? אני מפאקינג רדיאשן, אבל בסדר. שלום. אני לא יהרוג אותך, אני כולה ארצה. אוקיי, לא טוב.
ברח חבר, ברח. לא ראינו את השם שלו. אוקיי. נראה לי הוא מת כבר. יופי, אנחנו כבר לא ברדיאשן. אם אתם רואים יש רץ בצד ימין למטה, אז שם זה כתוב כמה רדיאשן אתה אוצר יש לך, ואם זה מעל 500 אתה מקבל דמג'. בוא נשתמש בחר הזה, שימלא לי את כל החיים עד הסוף. יאללה, רצים. אני חצים. פעם ראשונה אני מוצא חץ וקשת בתיבה. פעם ראשונה באמת. בשרת הזה יש מערכת ספן שונה משרתים אחרים, אז כאילו יש בה ממש שונה, אז כאילו הסבר יהיה שונה. אז פעם בשונה משרתים אחרים כי יש להם סוג של פלאגין מוד, פחות מבין בזה בראסט, וזה יותר במיינקראפט, כן. המשחק הזה סוג של מיינקראפט עם דייזי, אבל מאוד דומה למיינקראפט ודייזי. אבל שוב טוב מאוד, באמת שכן, שוב פשוט מעולה. שתי משחקים, אחד מהם לא אהוב עליי והשני הוא אהוב עליי. לא אוהב דייזי, לא יודע מה הקטע של דייזי, אני מבין רק שדייזי הקטע שלו זה לשרוד, יש שם אנשים. לא, זה היה לו. ראיתי מרחוק שזה שתי אנשים, אחד עם חולצה אדומה והשני בלי בגדים. דפוק אני. אז כן, אוקיי. נו באמת, למה כדורים? בוא, תמות. יש, יאללה, אוכלים עם ארנב. מה זה? קלוף. בוא נעבור את הצבי הזה, בול פה. אתה רוצה שותי את בוא תקנגש בקיר. הרגנו צבי. יש לנו צבי, אוכל. יש לנו אוכל, בוא נראה כמה. 11 בשר מבושל. יאללה, אני מוכן. אוקיי. עכשיו אנחנו נלך. פרק הבא נתחיל לבנות את הבית. עכשיו אנחנו משיגים חפצים והורגים אנשים. אז שהם פיסטול זה האקדח הכי טוב פה נשבר, הם לא ראיתי אף אחד הורג חווה אחר. תבין למה הורגים אנשים בלי כלום? למה? סתם בזבוז כדורים. בזבוז זמן גם, במקום ללכת להשיג משהו טוב, ללכת להרוג בן אדם בלי דברים. הניוש פאונד. טרול. שם לו. בזבוז כדורים מוחלט, סתם מבזבז את הכדורים של ההורה שלך ואז לפקוד שאין לך כדורים. זה קטע של משחק דפוק. אוקיי, בלידינג ריפר דה באצ'ר. מה? רואים שהוא הורג את עצמו כזה ואני לא מבין למה. למות מדימום. בדימום פה זה למות מרעל, דימום, כלב, כבשה. או באמת מדימום. אבל זה לא תמיד דימום, תאמין לי, זה היה. באגים, זה לא בדיוק אומר ממה. אם זה שונה מכלב וזה, זה אומר שזה דימום, אבל יש בעיה בשרת הזה במוד שלו. כמו בכל דבר יש בעיה. פעם שנייה דווקא מוצא פה בשרת פה בואו
זה טונה. can of טונה. זהו, השגתי את המטרה שלי. can of beans. זהו, זה הניסוס של can of טונה ו can of beans. יאללה. ראיתי סרטון של יוטיובר שהיה רוצח אנשים בשביל טונה. זה היה מה זה מצחיק. נראה לי, לא ראיתי עד הסוף. ראיתי רק חלק ראשון שזה היה מצחיק. אוקיי, יש שם... בוא נמלך עצים. אוקיי. בוא נראה אם פוגע פה מפה. אני פשוט אקום. הופה! איזו פגיעה. ממש בול הייתי צריך. נשחט אותו, לא. אני מת. אוקיי. כלים. לא נפל ממנו כלום. אוקיי. יכולה... אוקיי. למה יש כבר בקופסות של הדבר הזה? אני לא צריך אותו. כמו שאלה בשרתים אחרים רסיפים בכמויות של הדבר הזה. פשוט לא הייתי צריך את זה. די, לא נפל ממנו כלום. צד אותם בשכפצים. מה זה, נשבר לכם משהו? אין להם כלום. אפשר ללמוד חיה אחת. אוקיי, מה עושים? צריך לאסוף אבן, הרבה אבן. אוקיי, בוא נתקדם. אוקיי, מתקדמים פה, קדימה, מגיעים לעיר. אנחנו נגיע עכשיו לעיר. ניקח שם דברים ונרוץ. פעם אחרונה שהייתי שם, ירו בי מקדח. איזה סיכון, מה זה? זה סיכון, זה התאבדות, נשבר לכם. אז יש פה מדריך ברוסית, דום רסט, פרידילניות, ביי ברס, פריטיאלה, חוקים אין נראה לי. אוקיי, החיה האחרונה שלנו, חייבים לצלוב בפח. בוא לפה חבר, תמות. עוד נכנס, זה חרא. טוב, זה הולך להיות כיף. אוקיי, זה לא היה צפוי. עוד טונה. אני חי את החלום.
יש לי טונה. לא יודע שכלב מת במכה של חץ הצ'אט, אבל לומדים משהו חדש כל יום. אוקיי, אז נתים. הגענו לעיר הקטנה הזאת. אחד העירים הכי מסוכנות. חוץ מביג ופקטורי. לא, מבחינת אנשים מבחינת קרינה, יש פה המון אנשים באזור הזה. האזור עם הרבה, הכי הרבה. אמרתי, יש פה אנשים. ואני רואה שיש שם חליפה טובה. אני שמעתי ירייה. עוד אחת, עוד אחת, עוד אחת. אוקיי. סתם מפחיד. אוקיי. שמע יריות, אני לא אוהב את זה פשוט. טוב. טוב, נראה לי נגמור פה. אז תשאירו לייק, סאב, ויאללה ביי.